תפילת השלום, כתבה ריקי זקן. אלי הטוב, גלה לי בחלום, גלה מתי יגיע השלום. תן לכל פרח ידיד שיבוא וישקה, ואת הקוצים סביבו ינקה. ברך כל ידי טוב אשר בא לבקר, אפילו שבחוץ קר וקודר. אלי הטוב, ברכת כל פרח בצבע וריח לרוב. אנא שלח לכל פרח פרפר שמח, כי ברכת כל פרפר שתמיד יהיה מאושר, וברכת כל עץ יקר. אל נטע קור נטוע, רפנה כל עץ חולה או נגוע. תרחיק תולעת מזיקה לארץ רחוקה, ותרחיק את האש, שמור על כל עץ שלא יתייאש. הרחק נחשים ורעשים, וברך נא ברך השורשים. אני הוא ידיד לכל פרח ועץ, לכל זמן ועת, לכל חפץ. שלח אהבה, אחווה ורעות לכל נפש. וגלה לי בחלום, מתי יגיע השלום? עושה שלום במרומיו וברחמיו, יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, כי מעולם ועד עולם, אתה אל.